יש גורם בעל סמכות עם אפס אחריות. וכן, מה לעשות? כשאת לא נותנת ולא נענית לסקירה והערכה של חשודים שעומדים לבצע מעשי רצח, ואת לא נענית לסקירה של גורמי ביטחון הרלוונטיים, אז יש לך אחריות. לא, אבל אני רוצה להכשיל אתכם, אני מנסה להבין מה לדעתך המוטיבציה שלה. אני אגיד לך, אני כשלעצמי, מעצרים מנהלים זה כלי מאוד מאוד דרקוני. ויש לי בעיה איתו באופן עקרוני כשוחרת זכויות אדם מאוד מאוד קיצונית ביותי אני. אבל מול זכויות האדם שכרגע צריכות לסגת מאוד, כשיש לנו 152 הרוגים נרצחים בחברה הערבית. אנחנו לא פה, זה לא נורמלי, צר לי. וגם אני, שאני קנאית זכויות אדם, ואני באמת מהמתנגדים העקרוניים למעצרים מנהליים, כי מה זה מעצר מנהלי? זה מעצר מנהלי. אבל תראי, אם אנחנו מסתכלים על הממשלה הקודמת, ממשלת השינוי, המצב היה קשה, אבל הרבה פחות קשה. ולא היו מעצרים מנהלים, ולא הכניסו את השבק לטפל בפשיעה בחברה הערבית. הם לא דרשו את זה, זה לא שהם דרשו את זה, והיא נתנה להם ולכם לא. זה לא משנה. כרגע היא טעתה טעות מרה שעלתה בחיי אדם, ואני רוצה להבהיר לך, אני לא נהנית לומר את הדברים הללו. מה, אפשר היה למנוע את הרצח אתמול? בטח, אני לא יודעת אם את הרצח של אתמול, כי אני לא מצויה בפרטי השמות, אין לי את הסיווג הזה. אני לא שרה, אני קוראת ויודעת שהתבקשו שישה צווי מעצר מנהליים לשישה רוצחים בפוטנציאל, מסוכנים מאוד. והכתובת הייתה על הקיר, לא ניתנו צווי מעצר מנהליים, אז זה גם עוד לכאן.